אם תשאל אותי, רק נרוסטה. אין כמו נרוסטה. אף פעם לא תיקנתי, אני רוסטה. נכון, ומקבל אומנם שריטות, זה כבר לא מבריא כמו שהיה, אבל שריטות אנשים, אתה יודע, חיים עם זה. בדיוק, זה... אבל יש כאלה לא אוהבים את הנרוסטה, כי הוא תעשייתי, אבל אני אוהב, יש לי בבית נרוסטה. אני מסתכל על פרקטי. הוא פרקטי מאוד.